Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war.
לעשות זאת, הודע לנו שאסור לנו להביט ימין ושמאל או אחור, אך קדימה להביט. Im ersten kommen um so rausgenommen ein Jid mit der gelben Bord, ein zweiter Jid mit der gelben Bord. Der Rest hat geheißen Schmiel-Herrisch Kupperstock, der zweite hat geheißen Benjamin Rosenberg. קודם כל הוציאו שני יהודים, יהודי אחד עם זקן מצחיק Schmiel Herrisch ושמו שמואל הרש Kupperstock. קופרשטוק, אחר כך יהודי גם כן מגודל זקן שמו בנימין רוזנברג. Rosenberg. Und der dritte kam mit Lebenfuß. Mit Lebenfuß wie eine schwere Tragödie. והשלישי Als Leben hat Thema rausgenommen, und ich bin raus, dass sie ihn hat gesagt, lass mal auf mal Taten und ich gehe auf seinen Ort. Und sie kommen die Jahr. לקחו את... Was er beide weggelegt, eingeschossen in den Kopf und du ist rausgekommen. כשלקחו את לבנברג הייתה טרגדיה גדולה, קפץ הבן ואמר, הניחו לאבי, אלך אני במקומו. אמרו לו, בוא גם אתה, לקחו את שניהם גם יחד עם שני היהודים האחרים, ולארבעתם ירו בקודקודם, הכדור יצא ממצחם. Das hat ihr allein gesehen, oder Pachler? זאת Die ראית Schießerei hat gegeben unüberrascht. כן, Zum Morgen hat der Hand auf den Mensch, der ist nicht gegangen, oder kriegen bald mit den Händen. Ein neuer Wertmann, also ein Gimmerleib auf der Hand, hat mit den Händen gewollt, sie zu nehmen, hat dann gehackt über die Hand, hat ihn zeigt den, hat ihn zeigt im Kopf, und jetzt müssen sie da legen, zum Reich aus dem Kopf. היריות נויר ורטמן. התחילו מיד. הניחו יד על אדם והוציאו, הנה למשל היכו בכתות הרובים, בכתות היכו בראשם. למשל היה איש בשם נוח ורטמן, הניחו יד עליו, רצה להסיר את היד לעשות תנועה כלשהי, היכו עליו, על כתפו, שברו לו את היד במכה והיכו בראשו בכת, ומיד הונח ונורא. Die Schießers haben sich halten gebeten, was wie schwer zu laufen, der Blotte, sie will sehr größer. Nicht hat ihn gezwungen zu laufen, Bremse, sonst können sie keine Bremse, sie müssen Bremse, nur gejuckt. היורים התחלפו כל הזמן, אלה באלה, כי קשה היה להדביק את הצעדה, כל הזמן הריצו אותנו, אמרו לנו לרוץ. הם לא ידעו לומר פרנזה, אז הם אמרו ברנזה. פרנזה זה יותר מהר בפולנית, כן? יותר מהר, הם לא יכלו לומר פרנזה, אז הם אמרו ברנזה, וכל הזמן האיצו בנו. Die Schießers haben sich halten gebeten, nicht zu mistlaufen, das hat sich gedauert, der ganze Tag, bis wir herkommen in das Dorf Malkiv, bis bei Nacht. Alle nur noch zwei Schieße berichten Zeiten. Wie viel ist die getötet? Na, Nacht, sind 102. Also hat die Galten ein Schießen, alle unsere gebeten, jede halbe Schiede schon hat die Schießers gebeten, כדאי frischere Menschen mehr in Sahara. כל הזמן התחלפו היורים, ככה זה המשיך כל היום עד אשר הגענו לכפר מלכיב. לא, היו הודעות... רגע, ככה זה נמשך כל היום עד אשר הגענו לכפר מלכיב. הם החליפו זה בזה והחליפו... מלכיב. מלכיב. הם כל הזמן שאלו זה את זה, כמה אתם הספקתם? 89, 102. כמה הספקתם להרוג בירייה? כמה הספקתם להרוג בירייה? אחד אמר 89, אחרים 102, וכל חצי שעה החליפו אלה את אלה כל היום. Nacht in Malkiv. הכל היה, הרימו בסדר. שם אני זוכר שמריצות עלו על הכלי כסף בתוך מחנה זסלף. כל כך הרבה היה שם. תגיד לי, כשהטעינו אתכם בתחנת הרכבת על הרכבת העולה לבאוזץ, או חשבתם שהיא עשויה לנסוע לבאוזץ, מדוע לא התנגדתם? מדוע עליתם על הרכבת? לא היה לנו כבר כוח, פשוט מאוד אנחנו רצינו כולנו כבר שיגמר את זה 1-2. אנחנו היינו כבר בשנת 43, אחרי כל כך הרבה שנים, לא היה לנו כוח התנגדות יותר. רציתם שיגמר? רצינו למות כבר מהר. אז מדוע קפצתם מהחלום? בכל זאת היה אימפולס שברגע שראינו שהרכבת הולכת לכיוון בלזץ, מישהו קפץ הראשון והתעורר איזה זיק של אנשים שרצו להציל את עצמם, ואני פשוט, לא הייתי קופץ לולא לא אמי. היא דחפה אותי בכוח. איך ניצלת מהגיהינום הזה?
אני, אחרי שקפצתי מהרכבת, הלכתי ברגל בכיוון עיירה ירוסלב, ומשם הגעתי לבשמיש. לא מצאתי שאני יהודי, נכנסתי לאיזה בית נוצרי ונתנו לי ללון שמה. לאחר זה הייתי כמה ימים בבשמיש, ונסעתי משם לקרקוב. קרקוב הייתה עיר גדולה. אני ניסיתי להיכנס גם לתוך הגטו, הייתי קצת בתוך הגטו, ראיתי שם רע מאוד, ברחתי החוצה, הסתתרתי בתור נוצרי, ואחר כך נכנסתי למחנה פלשוב, יחד עם אנשים שחזרו מעבודה. היות התנאים שם היו גרועים גם כן ביותר, אני ברחתי משם והסתתרתי בתור נוצרי. אחר כך עברתי את הגבול לסלובקיה, ומסלובקיה להונגריה. ומהונגריה לרומניה. מהונגריה לרומניה. ומרומניה לטורקיה. לטורקיה. וב-44 הגעת לארץ. באתי עם רכבת דרך סוריה לארץ ישראל. ומאז אתה כאן. מאז אני כאן. תודה. כן, דוקטור סבציוס, שאלות? גם נשים וילדים וגם זקנים. רק באוזץ היה מחנה השמדה ולא מחנה עבודה, אדוני השופט. שם לא הפרידו לעבודה. שם השמידו אנשים, כל אלה שהגיעו במקום. תוציאו אותו, תוציאו אותו. לשבת בבקשה פה באולם. אתה אמרת משהו אני עבדתי באותה תקופה, עד אז עבדתי אצל לנג'נדמרי, אצל לויטננט בשם לויטננט קולבה, ושם הייתי אצלו כביכול מכונאי וטיפלתי במכונה שלו, והרבה פעמים יצאתי גם לכל המחוז. הוא היה מפקד אחראי על המחוז של המשטרה הכפרית. מה היה המקצוע שלך אז? אני נהג מכונאי וגם חשמלאי. טוב, נלך בקצרה. עברו שני חיילים גרמנים. עברו שני חיילים גרמנים. ואתה לא הורדת את הכובע. ואני לא הורדתי את הכובע. כן, מה הם עשו כשראו את זה? נעמדו אחרי שעברו על פניי, נעמדו ואמרו, du Saujud, warum hast du die Scheißmütze vom Dreckkopf nicht runtergenommen? אתה חזיר יהודי, למה לא הורדת את הכובע המזהום שלך מן הראש? המטונף. המטונף. אני עניתי להם בקצרות, תנשקו לי. אז הם בריצה עליי, אבל זה היה לפני 18-19 שנה, הייתי קצת יותר צעיר, והייתי גם פעם רץ הכי טוב בכל המחוש שלנו, וברחתי בריצה קלה, הם רדפו אחריי ותפסו אותי, אבל אני התיישבתי על הארץ, הם שניהם נפלו ואני נעלמתי. מה? זה לא הבנתי. אני ברחתי בריצה קלה, שהם רדפו אחריי. עד כאן ברור. ושהם תפסו אותי, אני התיישבתי על הארץ, שניהם נפלו מעליי ואני נעלמתי. והתחבאת. התחבאתי. כן. אתה התחמקת, זאת אומרת. התחמקתי. אני לא ידוע לי עדיין איך נודע להם את הכתובת ואת הפרטים עליי, כן. אבל למחרתו היום אני נצטוויתי לנסוע לביילין, זה היה גרטנראי, איך זה בעברית? סליחה. גרטנראי. גן ירק. גן ירק. גן ירק בסביבות העיר, 6 קילומטר בביילין אצלנו, עבדו יהודי מלאבה, מגטו מלאבה. אז כל שבוע זה היה הוראה מהגיטנאפקר, זה היה כביכול משרד התחבורה של הגרמנים, שכל שבוע אחת מהבלבטים של מכונות מסע מגרמנים
צריכים לתת מכונה מסע להוביל חלק מהיהודים. נעזוב את הפרטים האלה. מר זבלודוביץ', מצאו אותך בסוף? מצאו אותי. מצאו אותך, הביאו אותך למשטרה. לתחנת המשטרה. כן, מה קרה שם? בתחנת המשטרה אני נעצרתי. כן. והעבירו אותי לגסטאפו. כן. ובגסטאפו קיבלתי קבלת פנים, זה היה בשעה 12, שהמפקד המשטרה, כולם הלכו לצהריים, רק המפקד היה נוכח, אז הוא הקריא את כתב האשמה, אז הוא שאל, wisst du, warum hat ich hergebracht? אז אני אמרתי, נכון, aber das alles ist nicht wahr. אני אמרתי כן, נכון, אבל כל זה אינו נכון. תדבר עברית, מר זבלודוביץ', מה שאמרת לו, כן? אז הוא... קשה לי להתבטא במילים, זה מילים אורגינליים. טוב, טוב, בסדר. מהשפה הזו אי אפשר לשנות, זו שפה מאוד טובה. טוב, תמשיך כרצונך. אז הוא אמר לי, דו, זהו יהוד, זו פרח ביסטנוך, ניגש לארון. אתה יהודי חזיר, כל כך חצוף אתה עדיין? והוציא, איך זה נקרא, פייצ'ה? מגלב. לא שוט, זה היה של אור, גפלוכטן. כן. ובקצה היה עופרת, ונתן לי מנות עגונות מעל ראשי, שתקף ראשי התנפח ולא ראיתי בעיניים, וכולי נהייתי דם. אז הוא אמר, du hast den Vorspeise, aber du kommst keine Lebendige raus. והעבירו אותי... יהודי, הנה לך מנה ראשונה, ואתה לא תצא מכאן חי. זה היה בשוט קלוע, כן? מגלב. שוט אור עם... מגלב, כן. והעבירו אותי... ובסופו חתיכות עופרת. כן. העבירו אותי לבית הסוהר. אחרי שבועיים נקראתי לחקירה לגסטאפו. שקראו בתוך בית הסוהר, שמעו לפתוח את הדלת, אז אחראי בתוך בית הסוהר, הוא גם היה אחד מהאסירים, אז הוא צעק אחתום וכולם נעמדו, אז קראו, הדלת נפתחה ואמרו, זבלודוביץ' קומל ראוס. זבלודוביץ' צא. זבלודוביץ' צא. My name is זבלודוביץ'. כן, כן, הוא הבין. כן, אמרו. הוא הבין אותך. אמרו זבלודוביץ' צא. כשניגשתי לדלת, אז שאלתי אם אליי להתלבש, בגלל זה שהייתי רק בחולצה ובמכנסיים. אז הוא אמר, nein, brauchst dich nicht anziehen, והוציא אותי החוצה. אתה לא צריך להתלבש. כשבאתי לפרוזדור, אז הוא עצר אותי, עמד שמה, אינני זוכר את הדרגה שלו, אחד מאנשי גסטאפו, וסגר לי את הידיים בצורה הכי מודרנית, דרך הרגליים, בצורה כזו, והוציא אקדוח, הוא אמר, pass mal auf, wenn du erweiterst dich weiter von 3 Schritt, wirst du erschossen. תשים לב, כאשר אתה תתרחק יותר מ3 צעדים, נורא בך. באותו יום זה היה יום שוק, זה היה יום שלישי, אני ירדתי מבית הסוהר והביא אותי לגסטאפו. אני כל הזמן הלכתי עם ראשי אחורנית, בגלל זה שלא ידעתי מה זה נקרא אצלו 3 צעדים. כשהגעתי לתוך בניין גסטאפו, אז קיבלו אותי די יפה, כנראה שחיכו לי כבר שמה, והשאלה הראשונה הייתה, was bist du ein Jude? האם אתה יהודי? אז אמרתי כן. wo hast du dein Schandfleck? איפה יש לך כתם הקלון? לא הספקתי אפילו לענות מה שקרה בתוך בית הסוהר, קבלת פנים יפה, אז קצין אחד בא והוא אמר, der Mann gehört heute zu mir. האיש הזה היום שייך לי. והזמין אותי לחדר. השיב אותי יפה על כיסא, הוא עשה רושם דווקא אליי טוב, כמו כולם, ופנה אליי, Herr זבלודוביץ', רוחן Sie bitte. אדון זבלודוביץ', האם אתה מעשן? אמרתי לא. שאלה הראשונה הייתה אם ידוע לי, שאני אספר לו את המקרה, מה שאני עשיתי בשבת באותו יום ויום. אז סיפרתי לו, ולא התחמקתי מאף מקרה הקטן מה שהיה, בדיוק כמו שהיה סיפרתי. אז הוא שאל אותי, תגיד לי, אם ידוע לך מה עונשך על זה? אמרתי נכון, ידוע לי. אז הוא אמר, תראה, אני מוכן לעזור לך בתנאי כזה שתשתחרר מכאן ישר ושתלך הביתה. ידוע לי היטב שאתה הרדיו לא שמעת,
אבל אתה רק תגיד מי ששמע רדיו ואתה מכאן הולך ישר. איזה רדיו? הכתב השמע הייתה קודמת אני הופעתי שנתיים ימים הייתי גרמני. הייתי גרמני טהור, שווארן פולקסדויטשה. מה פירוש הדבר הזה? תסביר את זה. אני שנתיים, באותו יום, בשנת 40 במאי, התחלתי לעבוד אצל קסלר, והוא הוציא לי תעודת זהות בתור פולקסדויטשה. בשמך? בשמי לא זבלודוביץ' נוח, רק זבלודוביץ' רוברט. ועבדתי וככה זה היה מ-40 עד 42? עד מאי 42. כן. ושם היה עניין עם הגיסתו, אבל זה לא חשוב למשפט. איך שבכלל, שחקרו אותי במשטרה, אז בא שוטר אחד, הוא הכיר אותי, ואז דו יהיה, אז הם שאלו אותו. האם הייתי כאן? שאלו אותו, מאין אתה מכיר אותו? אז הוא ענה, ist doch von der Kessler-Bande. Die haben dort die jüdische Regierung und die machen was die wollen. מה זה קסלר בנדה? קסלר זה היה השם של בעל הבית שלי. זה היה ברנרד קסלר שמו, שזה היה גרמני, אחד הגרמנים הטהורים והנקיים שאני הכרתי בזמן המלחמה. שהוא עזר הרבה מאוד ליהודים. אחד מכנופיית קסלר. קסלר היה אותו גרמני שהעסיק אותך כנהג, כן? נכון. והוא שסידר לך את התעודה. נכון. כן. כן, עכשיו חזור לחקירה הזאת. כן. והוא אמר לי, אז אני אמרתי לו, תראה אדוני המפקד, מה שעשיתי, עשיתי, ואני מבקש 120,000 פעם סליחה, אני כל השבוע נמצא בחוץ, אני עבדתי על הכף מהעיירה שלנו לטילזית, זה באוסטפרויסן, מקום האחרון בערך בגבול ליטאו שם, ואני כל השבוע נמצא בחוץ ובשבת בצהרי היום אני חוזר הביתה. מה נסעת שם? מה הובלת שם? אני הובלתי דברים שאנשי הגרמנים הלכו בין הכפרים ולקחו את כל העופות, הורידו מהם את הראשים בגרזן וזרקו את זה בתוך ארגזים ולמעלה כתבו משינטיילה ברחרליך נישטומקרן וזה שלחו לגרמניה, משינטייל עם חזירים ועם עופות ואני הייתי האדם ההגון שהובלתי את זה. חלקי מכונה שביר לא להפוך. אני אמרתי לו לקצין הזה, תראה מה שעשיתי, אני מודה בזה, ומה שעונשי אני מוכן לקבל על זה, ומה שבנוגע הרדיו אינני מוכן. ככה נמשך העניין, זה היה מ8 בבוקר. מה הייתה ההצעה? למסור על אנשים? שאני אמסור מי שמע רדיו. איזה רדיו? רדיו אוסלנדישה זנדר. רדיו חוץ לארץ. אני באותו זמן, אני יכול לציין שהייתי איש מחתרת בכל התקופה הזו. ועשיתי הרבה מאוד... מי מאנשי כנופיית קסטלר הקשיב לרדיו מחוץ לארץ? זאת הייתה הכוונה. או שהיהודים, כנופיית קסטלר זה מדובר על יהודים. יהודים בדרך כלל. שם עבדה עוד בחורה אחת יהודייה. מה הוא רצה לדעת? מי הקשיב? יהודים או אנשים מכנופיית קסטלר? יהודים. כנופיית קסטלר זה היה מדובר על יהודים. השם קסלר, כן? קסלר זה שם של הרייכדויטשה. כן, כן. ברנרד קסלר זה שמו. הבנו. טוב. שהוא לא קיבל תשובה מה שהוא ביקש ממני, אז באותו רגע מישהו נכנס בדלת וביקש סליחה והוא אמר שאצלו הטלפון לא פועל, אם מותר לו לצלצל מכאן, אז הוא אמר בבקשה, ותוך שניות מספר באו 4 קדטים כאלו, זה צריך ספר, זה טלפון וזה עניין, אז אחת פנה שהם שמעו את החקירה השקטה הזו, אז הוא אמר, warum spielst du sich so mit ihm? Gib ihm in meine Hand, ich mach ihm sofort fertig. למה אתה משחק איתו? תן אותו לידיי, אני מיד אגמור אותו. אז הוא אמר, תראה איזה מזל יש לך, טוב שלא נפלת בידיו, העיקר מילה פה מילה שמה, והחקירה המוקדמת נגמרה. עמד שם כיסא כזה, חצי פוטל, חצי עגול למעלה, ובאמצע היו פתחים. אמרו לי לשקף עם בטן על הכיסא, הראש עבר מצד השני, אחד ניגש, לקח לי את ראשי בין הרגליים, השני נעמד לי על הרגליים, אני עמדתי על הברכיים, נעמד לי על הרגליים, ושניים הוציאו שוטים כאלו עם עופרת והתחילו להרביץ. אני אפילו לצעוק לא יכולתי בגלל זה שהייתי חנוק, אבל את המספר של המכות שקיבלתי התחלתי להרגיש רטיפות בכל גופי, את המספר כבר לא ידעתי מה מספרו, התחלתי
בכל כוחותיי להשתחרר מזה, ועשיתי מאמץ רב שהפלתי את שניהם שהחזיקו אותי עם הכיסא יחד, והכיסא התפרק לחתיכות. אז הם אמרו, דהון תתך תשתול כפות gemacht. הכלב שיבר לנו את הכיסא. ותפסו את הרגליים, היו הרגליים העגולות של עץ קשה, אצלנו זה היה נקרא עץ דום, יש שם דום. זה אלון. אלון. והתחילו עם הרגליים האלו להרביץ לי מעל ראשי עד שלא נשאר מהם חתיכות. וככה העניין, נפלתי פעם והתעלפתי, שפכו עליי בתוך החדר דלי מים, והתעוררתי קצת, כל החדר היה מלא דם, והעניין הזה הגיע עד שעה 1. בשעה 1 אז הם מסתכלים על השעון, אז הם אומרים, זה מוסלם, מתגן אסן, אז נלך לאכול אחר צהריים. במקרה לאותו הברייזל, מה שהיה תמיד התעטל ברחובות העיר, ואמרו עליו שהוא ישגיח עליי תוך הפסקת צהריים. אתה ביקשת מהם שיגברו איתך? זה עכשיו. כן, לא תגיד בבקשה. ברייזל הזה חשבתי לעצמי, עכשיו חצי שעה או כמה יהיה לי זמן קצת לנוח. בתוך החדר עמד שם תנור מרובע של חרסינה. שהם יצאו, אז הוא אמר, לא, שתי מלוף, אוף מרונטר, עד שהכוחות יצאו ממני ונפלתי. אז הוא התקרב עליי, תפסתי אותו ברגל. כן. קום, רד וכן הלאה. מי התנור הזה? לעלות ולרדת. לעלות על התנור. עלה, רד. עד שנפלתי על יד רגליו, וביקשתי, התחננתי ממנו, השביתה ihnen, schießen Sie mich. אני מבקש אותך לירות בי. אז הוא ענה לי, du Hund, es ist ein schade Patrone, wirst doch so krepieren müssen. ונתן לי עם הרגל שלו ביטה בפה, ירקתי את כל השיניים החוצה. זה חבל לבזבז עליך תרמיש, מוטב... כדור אתה ממילא תמות. ונתן, אז זה אמרת בעברית. ואותו התקופה, הבעלבתים החשובים חזרו, והתחילו בעינויים שלהם. באותו רגע, אחד על יד השולחן פותח קופסה קטנה, וזה היה נקרא כמו קופסה של תה, אבל זה היה מבקלית, של בערך, כמו בגודל של טלפון, משהו כזה. הוא מוציא משם החוטים, אז הקצין הזה, החוקר, שואל אותי, ידוע לך מה שזה? עניתי, אני רואה איזה אפרט חשמל. אז הוא אמר, wenn du willst nicht die Wahrheit sprechen, wirst du gleich von dem Apparat sprechen. אם אתה לא תדבר את האמת, אתה... תדבר בשביל המכשיר הזה. נתנו לי את שתי הקצוות שהיו מחוברים קלמרות, זה נקרא. מהדקים ביד, והתחילו לסובב בגלגל כזה, כמו בגלגל של טלפון, ואני התחלתי להרגיש זרם בידיים, וכל פעם יותר חזק, והידיים התחילו לעבוד באופן אוטומטית בצורה מהירה מאוד, וכל גופי, והתחלתי פשוט מאוד ללכת מקיר לקיר, והם עמדו והתחילו לתת לי מעקות רצח מעל ראשי, ככה שאני לא יודע באיזה צורה אני לא נפלתי. ככה החזיקו אותי תחת לחץ איזה שעה וחצי, שעתיים, שצעקו גיבים, אז הוא אמר לי, der Hund hat den ganzen Strom aufgefressen. הכלב בלע את כל הזרם. והטלטולים והמכות רצח האלו החזיקו אותי עד שעה 7:30 בערב, ופתאום נזכר על השעון, עם גוטנס וילן, פתאום נזכר באלוהים. אז הוא אמר, ich muss doch noch heute die Sarah hören. שרה הייתה בחורה שעבדה גם אצל קסלר במשק בית בגן הירק, והיא גם ישבה במאסר. הלכו וקראו אותה, בינתיים אמרו לי להסתדר, אבל אני לא יכול. סליחה, אני צריך לחקור היום עוד את שרה. כן. טוב, הלאה. אז קראו לשרה, ולשרה הזאת שנכנסה לחדר, אז פנו עליה, sag mal bitte Sarah Althaus, was ist der Noach Zabludowitsch für dich? תגידי לי, שרה אלטהאוס, מה סבלודוביץ' בשבילך? מה היה השם? שרה מה? אלטהאוס. אלטהאוס, מה סבלודוביץ' בשבילך? אז היא ענתה, mein Kamerad. החבר שלי. אז הם אמרו, was? So ein Schwein, ein Kamerad? אז היא... חזיר כזה והוא חבר שלך? לא ידע, מה יש? אז הם אמרו, der Hund hat keine Radio gehört, nichts, alles die Sarah, alles Sarah. הכלב לא שמע את הרדיו, הכל שרה, הכל שרה. אני אז בתוכי חשבתי שהוא
פה תפסו את הנקודה, שהיא תגיד זה לא נכון, היא לא, אני, אבל יד אלוהים היה מעל ראשה, והיא אמרה זה לא נכון, היא עבדה רק בגן ירק, ואם קראו אותה פעם לבית אז רק לנקות את הכלים, ודברים כאלו, ואף פעם לא ניגשה לחדר הרדיו, והחזירו אותנו לבית הסוהר, שישבנו עוד כ6-7 שבועות, והעבירו אותנו לארבייט ארציונגסלאגה. מחנה חינוך על ידי עבודה. קיבלתי חינוך מהעם המכובד הזה, והעבירו אותי לסוינסק, זה היה כ8-10 קילומטר מהעיר, ששם ישבו אך ורק פולנים. ואנחנו... רק רגע, אנחנו נעזוב את הארבייט ארציונגסלאגר, על זה יספר מישהו אחר, על מחנה עבודה. אני רוצה שתספר לי כרגע על הוצאות להורג של יהודים אשר כביכול התחמקו מעבודה. כן. אתה זוכר תליות של יהודים בצ'חנוב? כן, אבל אני סיפרתי... באיזה אשמה? סיפרתי שהם... כי ההאשמה הייתה שהם התחמקו מעבודה. כן, טוב. זו הייתה 5 היהודים הראשונים שתלו. היו גם תליות בנובה דבור, בנויהוף? נכון, אלה היו 5 יהודים שהעבירו אותם מצ'חנוב, שישבו איתי יחד בבית הסוהר, והעבירו אותם מצ'חנוב לנובה דבור ושם תלו אותם. מי פיקח על התליות האלה? גסטאפו. מתי זה היה? התלייה הזו הייתה ב-42, התלייה השנייה הגדולה. הגדולה? מה הייתה הראשונה? 5 יהודים הראשונים? 5 היהודים הראשונים תלו אותם ב-41, אינני יכול לזכר בדיוק את התאריך. 41. זה בערך בחדשים של 41. התלייה השנייה בוצעה ב-42. תלו את היהודים האלו בנובה דבור, והייתה גם תלייה שלישית. רגע, שנייה, באיזה חודש אתה זוכר איזה חלק של שנתך? אינני מוכן לזכר. כמה זמן לפני גירוש לאושוויץ? תקופה לא ארוכה, חדשים מספר. לא תקופה ארוכה. והייתה תלייה אחרונה, זה היה ימים ספורים לפני הגירוש הכללי. אלו היו 3 יהודים. נעזוב את הפרטים. אני מקבל את הסיפור הכללי. תגיד לי עכשיו, אתה זוכר את הפעולה נגד יהודים אשר טענו שהם מסתירים דברי ערך? מה היו עושים להם? לא הייתה האשמה כזו. תזכר בבקשה, ב5/11/42, מה קרה? אז לא תלו אותם, הרגו אותם. כן? רצחו אותם. מי רצח אותם? אנשי ה-SS ששמרו על ה... אתה זוכר איזה מקרה של תינוק יהודי? נכון. ספר בפרוטרוט, מה אתה זוכר על זה? שנעמדנו כבר בשורות ביום הגירוש, הייתה אישה אחת שהחזיקה תינוקת של חדשים מספר על היד, והתינוקת התחיל לבכות, לילל. אז אחד מה-SS הוא אמר, גימ זם בביטה das Kind. תני לי בבקשה את הילד. כמובן שהיא התנגדה, אבל הוא אמר בצורה מאוד אדיבה, ואז היא בכל זאת מסרה בפחד. הוא לקח את התינוק בידיים וזרק את זה עם המצח בכביש, והתינוק גמר את חייו. האמא אפילו לצעוק לא יכלה. והיו גם מקרים באותם השורות שכביכול בהאשמות שאנשים מסתירים דברי ערך וירו בהם ונורו בערב הטרנספורט. פה יש עניין... כמה זמן נסעת לאושוויץ? יומיים. בקרונות סגורים או פתוחים? בקרונות סגורים, קרונות מסע. אוכל נתנו? לא. צרכים איפה עשיתם? בתוך הקרון. אתה זוכר משהו לגבי נכים? כן, כבוד המשפט. תגיד בבקשה, מתי זה היה? זה היה בהתחלה, אינני יכול לדייק עם התאריך, אבל הייתה הוראה מאנשי הזלפשוץ, אנשי גסטאפו, שנא לרשום את כל הנכים, כל אנשי בעלי מום, והם כביכול דואגים לסנטוריום, ורוצים לשלוח את האנשים האלו להבריא
מי שיכול ומי שלא זה יישאר בסנטוריום. ובהתחלה אנשים לא חשבו ולא חשדו בהם, כמובן שאנשים נרשמו מי בטוב ומי ברע, ובאחד הימים הוציאו כמה מאות איש מהיהודים האלו, העבירו אותם לא רחוק מהעיר, זה היה יער בשם אושסלובו, וכולם נורו. Dr. Savasius, Ich habe keine Frage an den Zeugen. אין לי שאלה אל העד. Ich habe keine Frage an den Zeugen. אין לי שאלה אל העד. מר זבלודוביץ, אתה סיפרת שבמשך שנתיים הייתה לך תעודה של גרמני. נכון. ושמך היה רוברט. נכון. במקום נוח. נכון. באיזה תפקיד שימשת? אני עבדתי בתור נהג אצל קסלר. לא, במשך כן. אתה מתכוון לשנתיים האלה. נכון. נהג. עבדתי אצל נהג בתור קסלר, אצל קסלר, שהמכונות שלו, זה לא היה לו מכונה אחת. אני הייתי אצלו או בשופר או במונטר. הייתי אחראי על כל המכונות. טוב, באיזה זכות קיבלת תעודה של גרמני? בשם של גרמני. ששמעתי שבא גרמני אחד ומחפש נהג, אז אני השתחררתי מהעבודה שלי שעבדתי אצל הז'נדרמריה ובאתי עליו. אז הוא בחן אותי, היה לו מכונה עם 3 נגררים. טוב, אבל הלא, הגרמנים ידעו שאתה יהודי, לא? אני עונה על זה. בקיצור, תגיד לי, היית מלשין במשך השנתיים או לא? אני מלשין? מלשין? כן, הם רצו שתהיה מלשין, לא? לא. הציעו לך להיות מלשין. מהגרמנים? הגסטאפו, ככה אמרת. לא. דרשו ממך להיות... זה בזמן החקירה היה. כן. זה אחרי המאסר, כבוד המשפט. אבל פה עוד לא הייתי במאסר. כשהתחלתי לעבוד אצל קסלר, שהוא קיבל אותי לעבודה, אז אני אמרתי לו, הרן קסלר, ich kann bei Ihnen nicht arbeiten. אז הוא אמר... קסלר, אני לא יכול לעבוד אצלך. אז הוא אמר, מה יש? אתה חולה? אמרתי, לא, אני לא חולה. הנה, אני בריא ושלם. אבל יש כתם עליי, אני יהודי. אז הוא אמר, was? Du bist ein Jude, aber es macht nicht. Du bleibst bei mir. מה זה? אתה יהודי בכל זאת? טוב, כמו שאמרת קודם. אז הוא הלך וסידר לי למחרת היום, אחרי יומיים, והביא לי תעודה. מתי? באותו הזמן, במאי 42. במאי 40, סליחה. מאי 40. כן. קיבלת תעודה של גרמני. קיבלתי תעודה, עוד נוסף לזה, אחרי איזו תקופה, קיבלתי צו גיוס לצבא גרמני. שמשרד התחבורה, כביכול גיטן אפקר, דחו את זה, ביקשו דחייה, היות ואני חיוני בעבודה שם. אבל אני אינני מבין, באותו הזמן, במאי 42, קרה לך כל העניין הזה שהגסטאפו, שהיית במעצר של הגסטאפו בתור יהודי. כן. ובאותו הזמן נתנו לך תעודה של גרמני? אז אני רוצה להעביר לבית המשפט העניין הזה. אני כל השבוע לא הייתי עם סמל של יהודי. החזקתי תמיד את התעודה, מה שקיבלתי מהם, וככה נהגתי. אבל כל השבוע עשיתי פעולות למען עמנו. הרבה פעולות. העברת יהודים ממקום למקום, מאיפה שגסטאפו חיפש אותם. דואר לא היה בשביל יהודים, עשיתי קשר בין גטו לגטו, אף אחד לא ידע מה שמתרחש 10-20 קילומטר במקום אחר בעיירה השנייה. הייתי היהודי היחידי שהסתובבתי בכל הגטאות והחזקתי קשר בין כל האנשים והעברתי אנשים ממקום למקום, וכל שבת שהשתחררתי מהעבודה נכנסתי לתוך המקום המגורים איפה שהיהודים גרים. אני במקרה הייתי גר אצל השף שלי, זה היה מחוץ לשטח המוגבל של היהודים. אז שהלכתי לתוך השטח של היהודים ענדתי את אות יהודי, בגלל זה שלא יכולתי להסתובב בין היהודים ללא יהודי, שלא ייפול חשד עליהם. ותמיד נפגשתי עם החברים שמסרתי להם דוח שבועי מה שעשיתי בתוך שבוע, וקיבלתי הוראות חדשות מה שעליי לעשות. ובאותו הזמן, ב-42 במאי, קרה המקרה מה שסיפרתי לבית המשפט. שענדתי את האות יהודה, שאני לא הייתי רגיל לזה. הגסטאפו במשך השנתיים האלה, אנשי הגסטאפו ידעו שאתה יהודי לא. או חשבו באמת, האמינו שאתה גרמני? והייתי גרמני טהור, איזה גרמני? בעיני הגרמנים. אחר כך עוד שאלה. האם אתה ראית בעצמך מקרה כזה שאנשי אס נכנסו לדירות? הייתי נוכח.
שהפרידו בין גבר ואישה, וכפי שסיפרת, נכון. הכריחו גבר לשכב עם אישה אחרת. הייתי נוכח בזה כל המשפט. אתה היית נוכח? כן. במקרה אחד, זאת אומרת. במקרה איפה שהייתי. אתה יכול להיות רק נוכח, לא יכולתי במקרה לראות אחד. מקרה אחר איפה שלא הייתי. כן. המקרים, מה שסיפרתי זה... אז מה קרה בדיוק במקרה שלך, שאתה ראית כי אתה דיברת כללית, היו מקרים כאלה. לא, אני מספר רק על מקרי ראייה, מקרים שראיתי אני. מקרים שלא ראיתי, אני... אתה בעיניך ראית שהכריחו גבר יהודי לשכב עם אישה אחרת? מה? הכריחו גברים להחליף את נשיהם. בחדר שאתה היית? כן. עניין התינוקת שזרקו... זה היה בנוכחותי גם. בנוכחותך. בנוכחות כל אנשי צ'חנוב. אתה יודע כמה יהודים בערך היו בצ'חנוב בשעת פרוץ המלחמה? כ6,000 יהודים. וכמה הועברו לאושוויץ? כולם עברו לאושוויץ. זאת אומרת, אותו מספר? כל המספר עבר לאושוויץ. מה? כל המספר עבר לאושוויץ. זאת אומרת, נשאר אותו מספר מפרוץ המלחמה עד שהועברו לאושוויץ? אני רוצה לציין כבוד המשפט, היו מקרים שהרבה אנשים שלא היו אנשי עירנו והצטרפו אלינו, או היו כמו שאצלנו ועברו למקום אחר, אבל המספר על האנשים שחיו באותה תקופה בצ'חנוב היה 6,000 יהודים. וכולם עברו לאושוויץ. אולי יש לך מושג, עצם אנשי צ'חנוב, לא אלה שבאו מבחוץ. איך השתנה המספר מפרוץ המלחמה עד שהועברו לאושוויץ? זה היה בערך אותו המספר כל הזמן. זמן המלחמה. זאת אומרת שמספר התושבים היהודים בצ'חנוב לא נתמעט בין פרוץ המלחמה לבין Eichmann, SS, Obersturmbannführer. RSHA Röhm, 4B4, klein a, 3205-41, klein g, 1111, im Auftrage gezeichnet Eichmann, SS, Obersturmbannführer. משטרת המדינה החשאית, נקודת משטרת המדינה צ'חנוב. שרוטרסבורג. צ'חנוב זה היה ציכנאו. נקלט ב-17 באפריל 42, מספר קשר 1719. ברלין, אל נקודת סטאפו צ'חנוב שרוטרסבורג, סודי, הנדון טיפול מיוחד ביהודים. סימוכין, דין וחשבון מיום 27 לשלישי 1942, מספר רומאי 2, ב-2, 621 קו נטוי 42. לפי הוראתו של ה-RFSS וראש המשטרה הגרמנית, יש לבצע את הטיפול המיוחד ביהודים זלמן ליפסקי, משה ביימן, דוד צימרמן ואברהם איצקוביץ', אשר הוצע על ידכם. חתום RSHA 1111, ג' קטן, 4 רומאי ב-4, א' קטן, 3205, קו נטוי 41. בתוקף התפקיד, אייכמן, SS Obersturmbannführer. כן, המסמך השני בגרמנית. Geheime Staatspolizei, Staatspolizeistelle Zichenau-Schröttersburg. Berlin. An die Stapo Zichenau-Schröttersburg, geheim, betrifft Sonderbehandlung von Juden. Bezug, Bericht vom 6.5.42, Römisch 2b2, 1865-42, der Reichsführer SSUCH
Chef der deutschen Polizei hat angeordnet, dass die im vorstehenden genannten Berichte näher bezeichneten Juden Schemerek Goldberg, Tasjemka Eliatsch, Raphael Braun, Mendel Rubinstein, Moschek Levin, David Bryskowski und David Zamjadin im Ghetto Neuhof in Gegenwart ihrer Rassegenossen aufzuhängen sind. Ich bitte um Vollzugsmeldung RSHA, römisch 4b4, klein a, 252-42 G 1178, im Auftrag gezeichnet Eichmann, SS-Obersturmbannführer. Darf ich darauf hinweisen, auf dem Schriftstück selbst ist oben noch handschriftlich der Vermerk 2b2. יותר לי לציין כי על המסמך עוד בכתב יד כתוב שניים רומאי בשניים. כן. משטרת המדינה החשאית, נקודת משטרת המדינה צ'חנוב שרטרסבורג, נקלט 23/5/42 בכתב יד, שניים בשניים. מספר הקשר 2239, מברק, ברלין, אל סטאפו צ'חנוב שרטרסבורג, סודי, הנדון טיפול מיוחד ביהודים, סימוכין דין וחשבון מיום 6/5/42, שניים רומאי בשניים, 1865, קו נטוי 42. הרייקספיורר אס וראש המשטרה הגרמנית הורה כי את היהודים המנויים בפירוט יתר בדין וחשבון הנזכר למעלה, שמרק גולדברג, תשיימקה אליאש, רפאל בראון, מנדל רובינשטיין, מושק לוין, דוד בז'שקובסקי ודוד זמיאדלין, יש לתלות בגטו נויהוף במעמד עמיתיהם לגזע, ואני מבקש דין וחשבון על הביצוע. RSHA 4 רומאי ב-4 A קטן 225 קו נטוי 42 G בסוגריים 1178. על החתום בתוקף התפקיד אייכמן SS אוברשטורמבנפיורר. כן. גרדומים. אני מבקש אותך לשבת, דוקטור וייסקי. אני מבקש אותך. תודה, אדוני. אני אמשיך לעמוד. ועמדו על המגרש כל אותם אנשים, הובלו לגרדומים שניים. נער בן 15 ושמו האובנשטוק, והמהנדס קראוטווירט. צוו להתעלות. על מה? על הגרדומים. לא, על איזה חטא? חיתו, ושוב מה שסופר במחנה, של הנער האובנשטוק היה כי שר שיר עם מנגינה רוסית. חיתו של קראוטווירט, של המהנדס קראוטווירט לא ידע. כן, תאר הלאה. הנער האובנשטוק נתלה, וקרה מה שקורה אחת להרבה אלפים, החבל נקרע. והנער עמד, הוא עלה שוב על כיסא גבוה שעמד מתחת לחבל והתחיל להתחנן וצווה להתעלות שנית. והוא עלה פעם שנייה לגרדום ונתלה, ולאחר כך אותו המון גט במו ידיו ועוד ירה כדור. המהנדס קראוטווירט באותו זמן עמד על הכיסא השני, וכאן הפרפידיה הגיעה יותר רחוק. עברו אנשי SS עם הרובים, עם המכונות ירייה בין השורות וציוו להסתכל לכל עומדי המגרש, והמהנדס קראוטווירט חתך את גידי ידיו בסכין גילוח, ובמצב זה הוא עלה על הגרדום.
כשהוא שותת דם. כשהוא שותת דם, וכך נתלה. אינני יודע, קשה יהיה אם צריך את הדברים האלה שוב פעם לתאר, כשעומדים מסביב לא עשרות, אלא מאות אנשי אס-אס עם רובים ועם מכונות ירייה מקודנים, וצריך לעמוד ולהסתכל. זה היה המחזה של מקרה עומדים קראוטפיר. 15,000 איש, ומולכם עשרות מאות שומרים. מדוע לא עליתם עליהם? מדוע לא מרדתם? אני חושב שאין את הדבר הזה לתאר, לתת תשובה, אין כאן תשובה אחת. אני יכול להגיד מה היה המצב הכללי, כן, תגיד. ומזה אולי יתבהר. זה קשה ודאי להבין למי שלא היה שם, אבל בסופו של דבר זה היה מחצית 43. זה כבר היה שנת המלחמה השלישית, וזה לא התחיל בזאת, התחיל במשהו אחר. האנשים היו כבר, כלומר היהדות כולה הייתה כבר מדוכאת ממה שעבר במשך 3 שנים. זה דבר אחד. ב', הייתה בכל זאת תקווה. הנה עובדים אנשים, עבודת פרח, הם כביכול זקוקים לעבודה. שמא, ייתכן, היה ברור שבאותו רגע שמישהו יעשה משהו הקטן ביותר, הרי אין קושי כשעומדים אנשים, כוחות רבים, אם יורשה לי כאן לשבת, להשתמש בזכות. תודה. אתה יכול קצת לנוע. רגע. אם כן, ראשית, אין יותר מקום היום, גם אצלי, ואני מודה בכך, כעבור 18 שנה, לתאר את רגש הפחד. רגש פחד זה, כשאני עומד כיום בפני כבודכם, הרי הוא איננו קיים יותר, ואינני סבור שניתן להחדיר אותו למישהו. הרי בסופו של דבר זה פחד אימים. עומדים מול מכונות ירייה, ועצם ההסתכלות עליו, עצם ההסתכלות על קריאת נער וקריאתו, האם אז עוד לא נותר כבר למעשה שום יכולת תגובה. זה דבר נוסף. האמונה, בכל זאת, המלחמה פעם תסתיים. כאן, ושמה בכל זאת, לסכן 15,000 איש. אפשר לשאול דבר אחר, ונוסף על כך, ואם כבר, לאן ללכת? אצלנו היה מחנה פולני. היו 1,000 פולנים אשר גם הם נורו מדי פעם, לא ביחס יותר טוב מאיתנו, ולהם היה 100 מטר מחוץ למחנה, היה מקום הבית שלהם. אינני זוכר מקרה בריחה אפילו של פולני שהיה לו לאן להיכנס, אבל לאן מישהו מהיהודים יכול היה ללכת? היינו בבגדים אשר באותה תקופה עוד לא היו בגדי מחנה הסגר, אבל היו צבועים, כל הבגדים היו צבועים בצהוב, פסים כאלה צהובים. באמצע הראש לא היה מסופר, אלא העבירו בפס של 4 סנטימטרים רוחב, כזו מסילה, ובאותו רגע כשנניח שמצליחים אפילו בתוך המחנה 15,000 נאמר אנשים ללא כוחות עם ידיים ריקות, נניח שמצליחים אפילו לצאת את גבולות המחנה, לאן הלאה? מה אפשר היה לעשות? אבל בפנים היה נדמה מכל מקום, ואל נא תשכחו רבותיי, בשנת 43 טרם ידענו מה שעלה בגורל המשפחות ומגורל כל אלה אשר הוצאו מחוץ במשלוחים. זה לא נודע לנו רק יותר מאוחר. אם כן הייתה גם תקווה שמתוך קיום העבודה אי אפשר 15,000 איש. אלה גם לא הסיבות היחידות רבותיי. מי שינסה היום למצוא את הסיבות, אינני יודע אם יצליח למצוא אותה מתוך הסיבה הפשוטה. התנאים של אז לא ניתנים להעברה היום לאולם בית המשפט, ואינני חושד חס ושלום שמישהו לא יבין את זאת. אבל זה אינו ניתן גם אצלי, וחייתי את זאת על בשרי. על כן השאלה אולי
מבחינה דיאלקטית אולי יכולה להישאל, אבל התנאים אינם ניתנים לתיאור מאז. אלה היו דברים, מצבים לגמרי אחרים. ואתן דוגמה אחרת, דוגמה מאוד קלאסית. היה מרטירולוג במחנה, אשר כולנו הרי היינו במצב כפי שהיינו. אבל ניקח את המהנדס גרינברג, אחד האנשים האהובים ביותר על המחנה, אשר נתמנה לתכנן את הקמת הצריפים. אינני זוכר ממש את האיש הזה בלי חבורות ובלי ראש בתחבושת ובלי פצעים. האיש הזה מדי יום ביומו, או שכלבים בו נשלחו, שוסעו, או שקיבל מכות של 100 מלכות או 25, או סתם מכות אגרוף, לכן שבמקום מסוים העבודות לא בוצעו. ואותו האדם שהתחנן לא פעם בפני מפקד המחנה גט תירבי, אבל הוא בעצמו לא איבד את עצמו לדעת. זה עוד יותר משונה אולי יהיה, אבל הייתה באותו מחנה אשתו וביתו, ביתו נדמה לי חיה בירושלים כאן, ואשר אשתו וביתו מדי פעם נלקחו לבית הסוהר למקום העמידה רק מתוך מנת שהוא יפחד ויעשה מה שהוא יעשה. הנה עובדה, איש זה עבר בחייו, נוסף על כל מה ששוכני המחנות עברו. איש זה, אם יש 100 מדורי גיהינום ולא 7 מדורי גיהינום, הוא עבר אותם בחייו, הוא בסופו של דבר נהרג, איננו בחיים. אבל עובדה היא, כזה היה המצב. נסו היום להסביר את זאת? לא תמצאו את ההסבר. היו תנאים אחרים, עבר כבר משהו על יהדות פולין עד שהגענו לפלשוב. כן. תודה, השופט וייסקי. אתה טעית רק במספר. אינני יודע מה המובן של מחנה עבודה. מחנה עבודה באופן רגיל הוא ודאי מושג אחר. כן. לנו זה היה מחנה השמדה. מחנה השמדה. אם מישהו נשאר בחיים, הרי במובן, אם להשתמש רק במילה עבודה, זה רק לכן שכל אחד היה נאלץ לעבוד בפרך. על אותה תקופה של הפעילות מחוץ לגדר. יד ושם עומדת להוציא את זה. טוב, תודה דוקטור וייסקי. אני גם מערב אותו. אני מבקש הנחיה מבית המשפט לגבי אחרי הצהריים. אני רואה גם העדויות האלה כמובן דורשות, אם מותר לי לומר מכולנו, מאמץ נפשי לא קטן. ולצערי אלה הן העדויות הצפויות לנו בימים הקרובים. כן. אני פשוט חושש להביא גם אחרי הצהריים את העד הבא אשר צריך לתאר את אותה תמונת הזוועות ממזרח פולין. אולי ירשה לי בית המשפט שאנחנו נבקש ישיבה קצרה אחרי הצהריים ובה נגיש רק מספר מסמכים לשלב זה של ההשמדה. כמה זמן אדוני צריך להגשת המסמכים? לא יותר משעה. כן, אז אני מציע אדוני שהישיבה של אחרי הצהריים תתחיל בשעה 4 במקום 3:30 באופן יוצא מן הכלל. אדוני יגיש את המסמכים ואחר כך תישאר לנו עוד שעה ונתחיל שמיעת עדות אחרי זה. טוב מאוד אדוני. כן, נפסיק עכשיו והישיבה תתחדש בשעה 4.
This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann. Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. אתה Obersturmbannführer, או אתה כתבנית? On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.